שמענו פה כמה וכמה דעות ועמדות לגבי החלק המשפטי, אבל בסופו של דבר אני רוצים לראות שהפסיקות האלה, מה שהם לא יהיו ומי שלא תומך באיזשהו צד, באמת מתממשות. והשאלה שלי, ממה קורה כשהמסך יורד בהיכלי המשפט והכתבים והכותרות כבר עשו את שלהם? אז רובנו מניחים שבמדינה שומרת חוק, ההחלטות הללו יבוצעו לכולם ומיד, אבל המציאות היא קצת יותר מורכבת. במקרה שנדון כאן של מערכת הבריאות, אנחנו, קופות החולים ובתי החולים, אמונים על ההוצאה לפועל של הפסיקות האלו, החוק, במידה שמחוקק, והתפקיד שלנו מתחיל בעצם שהדיונים המשפטיים מסתיימים. אבל הדרך לביצוע במערכת כל כך מורכבת כמו שלנו, היא דרך ארוכה ורצופת מכשולים. אתם מכירים כולכם את המושגים של הזקנה במסדרון, של אי אפשר להשיג תורים, של האוכלוסיות שוליים שאין להם נגישות, ושל הפרוטקציה. וכל הדברים האלו הם ביטויים של המכשולים שיש למימוש כוונת המחוקק או הפסיקה המשפטית. אז כמה מהסוגיות שעומדות בפנינו כשאנחנו רוצים להיענות לכל פסיקה חדשה? נתחיל במקרה שלנו, הנושא של התזמון. היום אתם מחייגים או באתר האינטרנט של קופת החולים שלכם ורוצים תור לרומטולוג, מה יגידו לכם? עוד 4 חודשים, במרץ. כאן זה לא כל כך רלוונטי. אז התפקיד שלנו זה לבנות מערכת שיכולה לתת את המענה, שבעיקר למקרים כאלה שהם time sensitive. אנחנו מאוד מאוד נאבקים, כי כוח האדם במערכת הבריאות, ובעיקר גניקולוגים, זה מצרך מאוד נדיר. ואני אגיד לכם שאנחנו באמת, איך אומרים, מוצאים את הפתרונות בהליכה, כמו כל הישראלים הטובים, ודואגים שאף אישה לא תיפול ולא תגיע למשלב כלשהו שהיא לא יכולה לממש את הזכות הזאת, אבל אנחנו בקושי עם האף שם על המים. המימוש הוא לא כל כך פשוט. בואו ניקח פרמטר אחר, התאמה תרבותית. יש בדיחה אצלנו הרופאים שאומרת, איך אתם יכולים לחסוך הוצאות על קרדיולוגיה? תשימו את המרפאה הקרדיולוגית בקומה רביעית, בלי מעלית. אז גם פה יש הרבה מאוד גורמים שמונעים מנשים או ממטופלים בכל מיני מקרים אחרים, לממש את הזכות שלהם שהיא יכולה להיות זכות חקוקה או פסיקה. אמונות ועמדות, השתייכות לפריפריה חברתית או פריפריה גיאוגרפית. ואם אנחנו לא נפעל ולא נחפש את החסמים האלו ונסיר אותם, אז איך אמרנו, ה-privileged population, רק הם יוכלו להיענות מהחוק. למשל, נתקלנו בזה בממוגרפיה. כל אישה מגיל 50 זכאית לפי החוק, חוק ביטוח בריאות ממלכתי במדינת ישראל, לעשות ממוגרפיה פעם בשנתיים כדי למנוע סרטן שד. אבל אתם יודעים אולי מה אחוז המימוש של הזכות הזאת? אנשים מודעות, הן יודעות שיש כזה בדיקה ואתם יכולות לעשות אותה ולהימנע מסרטן שד, הקטלן מספר אחד של נשים בישראל ובעולם. מה אחוז המימוש? אז אני אתספר לכם, התחלנו לפני לא הרבה שנים עם אחוז המימוש של 63%. היום אנחנו וואו על אחוז של 71% מימוש של ממוגרפיה בגילאים הרלוונטיים, של ארצי, אוקיי? למה? התחלנו להיכנס לעומק ולראות למה אנשים לא מממשות את הזכות שלהם. אחד הדברים שגילינו, למשל, שאוכלוסיות מוחלשות, בעיקר במגזר הערבי, ביישובים פריפריים, רורליים, כפריים, לא יכולות לצאת מהבית לבד, הן צריכות גבר מלווה ולנסוע לעיר הגדולה. אז הן מחכות שמישהו יתפנה ויפסיד יום עבודה, ויסע איתם מאחד היישובים בגליל העליון עד לחיפה, וגס וואט, זה לא קורה. התחכמנו ומצאנו פתרון, לא הייטק אבל עובד, שאנחנו מביאים היום ניידות עם ממוגרפיה לכל מיני יישובים מרוחקים, פעם בתקופה, והעלינו את שיעור המימוש של הזכות הזאת, וכמובן גם למנוע סרטן שד. אבל זה נכון לכל דבר, כמעט לכל זכות. אם אנחנו לא נסתכל ונחקור איך אנחנו יכולים להגיע לסנריו שמאפשר את המימוש של הזכות הזאת, היא נשארת באמת אולי בין דפי התקדים. מעבר לזה, שמירה על חיסיון, שמירה על פרטיות, במיוחד בנושאים רגישים כאלה. אתם יודעים, אנחנו הרופאים רוצים רשומה רפואית אקסטנסיבית וחשופה לפחות לעצמנו. כל רופא יגיד לכם, מה זאת אומרת שאני לא יכול לראות את מה שכתב הרופא אור? אני צריך, יש לזה השלכה על מחלה כזאת וכזאת. אבל מהצד השני, בנושאים כאלה, אנחנו יודעים שאנשים נמנעים, ובעיקר נשים, כי הנושאים הרגישים שאני מדברת עליהם הם פסיכיאטריה או גניקולוגיה, נמנעים מלצרוך שירות רפואי מהפחד שזה יתועד ברשומה הרפואית,
חשופה בעיקר לרופאים, אבל אם מי שמכיר את חוק זכויות החולה, היא כמו חשופה למטפלים. המעגל הולך ומתרחב, הם לא באים. הם לא באים, ומעבר לזה כבר היו לנו מקרים שבהם אנחנו תפסנו עובדים שהופעל עליהם לחץ של חברים, של שכנים, של משפחה, להיכנס רק שנייה לתיק הרפואי שיש להם נגישות אליו, ולהוציא לנו איזה נתון שלפעמים אפילו נראה תמים, שלא לדבר על אם היא עשתה הפלה או היה לה מחלת מין. אז היום אנחנו מפרידים במסך ברזל את שתי הרשומות האלה, המאוד רגישות, הפסיכיאטריה והגניקולוגיה. עדיין האמון בציבור הוא לא אבסולוטי, ואנשים נמנעים מלממש את הזכות שלהם. אז זאת גם בעיה שאנחנו צריכים לשמור עליה. ועוד לא דיברתי על האיכות, על הסטנדרטיזציה. אצלכם במערכת המשפט אני יודעת שאתם אומרים, נו, אז אצל איזה שופט ייפול התיק שלי? אנחנו לא רוצים לשאול אצל איזה רופא ייפול התיק שלי של הזכאות שלי להפיל. אנחנו רוצים סטנדרטיזציה ולדעת שבכל ועדה יהיו כפופים לכללים וסטנדרטים כמה שיותר זהים, ואנחנו עובדים על זה. אפקטיביות, איך אנחנו מוציאים נתונים ומשווים ובודקים האם יש לנו סטיות מהנורמה, האם יש לנו תובנות חדשות שאנחנו יכולים לגזור. שרשרת הטיפול, אנחנו חושבים פסיקה, ולקחתי אתכם צעד קדימה, אוקיי, האישה עברה ועדה והפצעה פלה, זהו? ממש לא. מה עכשיו? איך אני שומרת על השלמות הנפשית שלה אחרי טראומה כזאת, על הפריון העתידי שלה, הרי תרצה פעם ללדת, ואם היא כן צריכה ללדת, איך אני מלווה אותה במעקב הריון תקין, ואם הילד צריך אימוץ? הדברים האלה לא נגמרים, יש להם שרשרת שלמה, אם אני רוצה להבטיח שהזכות הזאת תגיע עד הסוף הטוב שלה. אז באמת זה על קצה המזלג, אבל כשניתנת פסיקה ומחוקק חוק, זה רק תחילת הדרך. כל אחד מהגורמים הללו ועוד הרבה רבים שלא דיברתי עליהם, ואנחנו כל הזמן עוסקים בהם, מטרפדים את היכולת של אזרחים, מטופלים, מטופלות, לממש את הזכויות, את הזכויות שיש להם, אין מכוח פסיקה או מכוח חקיקה. מה שעוזר לנו באמת זה התקופה האחרונה, המעבר ל... או היכולות שפתח בעינינו העולם הדיגיטלי, במיוחד הקורונה שזרזה את כל הדברים האלה, מאפשרים לנו להצליח הרבה יותר במשימה הזאת. אם זה באמת רפואה מקוונת, המעבר לדיגיטל, וגם הורוביץ בתקנות שלו אמר, לא צריך לבוא פיזית לוועדה, אפשר גם מרחוק. ואם זה מערכות אוטומציה שמאפשרות לנו לעקוב אחרי מימוש של זכויות, מתחילת המסלול שאתה מתחיל או את מתחילה אותו ועד הסוף, לא הגעת לסוף, מה עיכב אותך? אנחנו יכולים לנתח נתונים ולהפיק המון תובנות חדשות שקשורות אצלנו לבריאות, אבל זה בעצם גם למימוש זכויות באוכלוסיות שמודרות. ואנחנו יכולים להיות באמת הרבה יותר מדויקים ומהירים, ראה את החיסונים בקורונה, שזה באמת מבצע שזכה להכרה עולמית, תפקידן של קופות החולים, או את המימוש של סל הבריאות שכל שנה נכנס לתוקף בראשון לינואר ועד הראשון במרץ, אנחנו צריכים להעמיד את כל המערכות המורכבות כדי לממש אותו. ואנחנו עושים את זה. אז התפקיד שלנו הוא לסגור את הפער שבין כוונת המחוקק למימוש שלה, לכל אחד מהאזרחים, לכל אחד מאיתנו. ואם הדברים האלה היו שקופים לכם עד היום, סימן שהצלחנו במה שאנחנו עושים. תודה.